ערב טוב. אנחנו בעצם בשיעור האחרון, במעין סדנה שאנחנו התחלנו לתיקון המידות על פי הספירות, שלמעשה לקחנו עצמנו איזשהו פרויקט של קצת נקרא לזה שיקום עצמי. כמו שאדם שמגיע אחרי חס ושלום תאונה למוסך כזה או אחר, וצריך לעבור תהליך של שיפוצים. אז צריך לדעת שתהליכי השיפוצים בדרך כלל מתחילים מהכבד אל הקל. זה לא יהיה הגיוני אם עכשיו יבוא רכב שעבר תאונת total lost, שהוא גמור לגמרי חס ושלום, מגיע למוסך ואומר לו, תשמע, יש קצת בעיות בריפוד. אתה יכול לסדר את הריפוד בבקשה? יגיד לו, המוסך יקירי, אין לי שם בעיה לטפל לך בריפוד, אבל בוא נתעסק קודם כל בדברים הרציניים, בדברים הכבדים, תראה איך הרכב שלך בכלל נראה. צריכים קודם כל לשקם אותו, להביא אותו לאיזושהי רמה סטנדרטית, מינימלית של רכב, ואחרי זה נדבר גם על שיפוצים כאלה או אחרים, אם הם קטנים. ככה גם בנפשו של האדם. אנחנו באנו פה לעולם, ורובנו ככולנו די מעוותים מבחינה רוחנית. סליחה שאני אומר את זה, אני אומר את זה כלפי עצמי, אתם ודאי אחרת, אבל אני אומר לעצמי שאני באתי די מעוות מבחינה רוחנית, והרמב״ם קורא לזה אפילו חולי הנפש. כמו שיש חולי הגוף, שבחולי הגוף אז האדם, הרגישות שלו איננה טובה, לפעמים הוא לא מרגיש בטעם מתוק, לא מרגיש בטעם מר, תואם מלוח, מרגיש מתוק, מלוח, מתוק, מרגיש מלוח. הכל אצלו משתבש. כל מערכת הערכיות שלו היא לא רלוונטית. היא הרבה פעמים אפילו לא מציאותית. אותו דבר גם בנפשו של האדם. הרבה פעמים הערכים שלי מעוותים, התפיסה שלי איננה נכונה, ואני צריך לעבור קודם כל איזשהו, להרים את עצמי איזשהו סטנדרט טוב, אמיתי, נכון, שאיתו נוכל להתקדם. לכן, במהלך הסדנה שדיברנו כאן, התחלנו בעצם להשתמש במושג הזה של ספירות, שהגדרנו שספירות הן בעצם הנהגות אלוקיות שהאלוקים בהם מדריך את העולם. והספירות האלה הן בעצם מרכזי אנרגיה בעולם כולו כמקרוקוסמוס, ובאדם עצמו כמיקרוקוסמוס. נתנו מעין איזושהי מקבילות למושג הזה שנקרא צ'קרות. צ'קרות מושג שמגיע בעצם מההינדואיזם, מופיע גם בבודהיזם. הרעיון שבעצם מרכזי אנרגיה, כי צ'קרה זה רעיון של עיגול, סירקל באנגלית, זאת אומרת איזשהו מרכז אנרגטי שנמצא על פי הבודהיזם לפחות במרכז האדם, הם מונים כמעט ככולם שבע צ'קרות באדם, שהם בעצם מרכזים אנרגטיים שנמצאים אצל האדם. וממילא, אם אני חווה כל מיני חסימות כאלה ואחרות במהלך החיים שלי, אני צריך אולי לפתוח את אותה צ'קרה כדי שהדברים יותר יזרמו, יותר, מה שנקרא, ימשיכו בצורה חלקה. ככה גם במערכת של היהדות, אנחנו מדברים על מושג של 10 ספירות. אבל להבדיל מהצ'קרות שנמצאים אך ורק בגוף האדם, אנחנו מדברים פה על מערכת או הרבה יותר עוצמתית שמדברת על העולם כולו ועל ההשתקפות בגוף האדם. כמו שאמרנו שדוד המלך אומר, מבשרי אחזה אלוקה. זאת אומרת, כאשר אני מסתכל בגוף האדם, אני בעצם לומד להשליך את זה על העולמות הרוחניים. כשהאלוקים בא ומגלה שהוא בורא את האדם בצלמנו כדמותנו, זאת אומרת שאדם נברא בצלם העולמות הרוחניים. ומלך כמו שלי יש יד ימין והיד הזאת נחשבת חסד, ויד שמאל גבורה, ורגל ימין כמו שנמד היום ספירה שקראת נצח, רגל שמאל נקראת ספירת ההוד. השפעות רוחניות שבאותה צורה, רק פה אנחנו עושים למידע מאוד מאוד דק, כי אני לא יכול לעשות את הדמיון הזה כלפי העולמות הרוחניים, כיוון שהעולמות הרוחניים הם רוחניים. וכל עוד שאני בגוף אדם כבול לעולם של חומר, המוח שלי לא יכול לספוג ולהבין מהו דבר רוחני מופשט. אני לא יכול לדמיין איך נראית הנשמה שלי. כי זה דבר רוחני, דבר מופשט. ובאותה מידה שאני לא יכול להסביר לאדם שהוא עיוור מה זה צבע אדום, כי אין לו במערכת המושגים שלו בכלל מושג של צבע, ככה אני לא יכול להסביר לאדם מה זה ספירה, איך נראית. איך נראה עולם רוחני. אי אפשר להסביר לי את זה. לכן אנחנו נשתמש בזה רק כאיזשהו משל מופשט, זאת אומרת, כמו שלי יש למשל עיניים, אנחנו משליחים את זה כלפי האלוקים שהוא גם כן מתבונן, משגיח, רואה. לא חס ושלום של האלוקים יש לו עיניים כמו שלי יש, חס ושלום ודאי שלא. אלא הם הנהגות רוחניות שמקבילות לפעולות הפיזיות פה בעולם הזה. לכן אנחנו בסדנה הקודמת דיברנו על ספירות שנקראת כתר, חוכמה, בינה, ירדנו גם לחסד, גבורה, תפארת. היום אנחנו בשלב האחרון. השלב המסכם, שבעצם אנחנו נתפור את החוטים האחרונים ונשלים את המסגרת של 4 הספירות התחתונות. נצח, הוד, יסוד ומלכות. כמובן שקשה לנו לפרט כל אחת בפני עצמה, הדברים מאוד מאוד מורכבים, מאוד מורחבים. אנחנו ננסה לגעת במספר נקודות כדי שיתן לנו כמה טיפים לחיים, כיצד באמת להשלים את עצמנו, לפתוח את אותן צ'קרות,
אותם ספירות להבדיל, ושהדברים האלה יותר יזרמו אצלנו ונהיה מחוברים בצורה יותר טובה לקשרים מורחנים. אבל זה צריך לדעת איך לעבוד ועל מה לעבוד. כי אם אדם מתפרס, הוא לא יעסיק שום דבר. ככה שמעתי שפעם היה איזשהו פקיד במחס. אחד המעברי גבול באזור הדרום, ופתאום הוא רואה איזה יהודי עובר לו את הגבול עם יריצה עם חול. אומר לו הפקיד של המחס, תעצור, תעצור, תעצור. מה אתה מוביל פה בתוך החול? אומר לו היהודי, שום דבר. רק מריצה עם חול. אומר, אני לא מאמין לך, תן לי לבדוק. מביא מסנן, מתחיל לסנן את כל החול, מסנן את כל החול. לא מוצא שום דבר. אומר לו, טוב, תעבור. אחרי שעתיים הידי הזה חוזר, עוד פעם עם מריצה עם חול. אומר לו הפקיד של המחס, מה אתה מעביר עכשיו? אומר לו, שתהיה לי בריא, אומר לך, חול. אומר, לא מאמין לך, אתה מחביא בטח יהלומים, דברים בתוך החול, עצור. אני בודק אותך, מסנן את כל החול, מסנן את כל החול. כלום. מוצא באמת חול? טוב, תעבור. אחרי שעתיים, עוד פעם מריצה עם חול. מה אתה מעביר? מעביר חול, אמרתי לך. אומר, שתהיה לי בריא, אני לא מאמין לך, אני חייב לבדוק אותך. מה אתה מעביר בפנים? מסנן, מסנן, כלום. ככה כמעט 200 מריצות הוא מעביר. ויש יום, יומיים, שלושה, העביר את כל ה-200 מריצות. הפגיד של המחס לא ויתר לו. כל פעם בודק, בודק, בודק. הוא אומר, טוב, עכשיו אתה חושב שאתה תשבור אותי, אה? כלום, אני בודק גם עכשיו. בודק, בודק, אחרי 250 מריצות. הוא אומר ליהודי, זה בוא שני לצד. תקשיב, אני לא יודע מה, אתה כנראה איזה גאון, אני לא יודע מה אתה עושה פה. אני לא מצליח לעלות עליך. אבל אני רוצה לעשות לך דבר אחד, הסכם בינינו. אני לא מגלה, מבטיח לך לאף אחד. תעשה לי טובה, תגלה לי מה אתה מבריח. אני בודק אותך כל הזמן. מה אתה מבריח פה בתוך החול? מה, אתה לא תגלה אותי? מה, לא מגלה לאף אחד. מה, אני מבריח מריצות. שאלה בריא. הוא משקיע את כל הכוח לו בחיפוש של החול, ובינתיים הוא מעביר את המריצות. פשוט מאוד. אתה משקיע הרבה מאוד מאמץ, הרבה מאוד כוחות, לפעמים סתם. הכירי, שים לב טוב איפה להשקיע, ומילא החיים יכולים לראות אחרת. אנחנו רוצים ללמוד היום להשקיע בארבע ספירות התחתונות, כדי שהדברים יותר יזרמו אצלנו. זה החלק של רגל ימין, רגל שמאל, ועברי הרביעה אצל הגבר ואצל האישה. זה נקרא נצח, הוד, יסוד ומלכות. נצח והוד הם בעצם שתי ספירות, שהם בעצם למעשה תרי פלגי גופה מהארי הקדוש. זאת אומרת, נצח והוד הם בעצם שני חצאים של השלם. לפעמים מתייחסים להם כיחידה אחת, לפעמים כשתי יחידות. אבל כל אחת של התפקיד בפני עצמה, הנצח יותר קשורה לחסד שבעצם נמצאת מעליה. ההוד לעומת זה יותר קשורה לגבורה שנמצאת מעליה. כמו שדיברנו פעם שעברה, צד ימין תמיד מייצג שפע, חסד, נתינה, השפעה, טוב. צד שמאל יותר משפיע דין, צמצום, יותר דבר של מידת הגבורה. ממילא נצח והוד הם שני חצאים של השלם, אבל כל אחד עם האיכות שלו. הנצח, יש לו בעצם צד שלילי, שזה נקראת קליפת ישמעאל. ההוד, יש לו צד שלילי שנקראת קליפת עשיו. ישמעאל הוא בעצם הבן של אברהם. לכן הנצח הוא מתחת לחסד, שאמרנו שאברהם הוא מידת החסד. לעומתו, ספירת ההוד, הקליפה שלה היא הקליפה של עשיו, שהוא בעצם תולדה של הגבורה של מי היה אביו של יצחק, סליחה, של עשיו, יצחק. עשיו הוא בעצם התוצאה של בעצם הפסולת של יצחק. יצחק שמביא שני ילדים לעולם, יעקב ועשיו, אז יעקב הוא הצד החיובי, ועשיו הוא הצד כבכל השלילי, הקליפה. לכן עשיו יצא ראשון, כי הקליפה תמיד קודמת לפרי. אז יש לנו את נצח והוד, שתי רגליים, שני עמודים, שהולכים להוביל את העולם לדבר מסוים. שני דברים שבעצם כל המערכת תעמוד עליהם, כמו שהאדם עומד על רגליו, ככה שני העמודים הללו יובילו אותנו לבעצם התכלית של העולם. מצד אחד ישמעאל מצד ימין, ומצד שני עשיו מצד שמאל. הם מחוברים ביחד. יכול להיות שכל אחד יהיה לחוד, אבל תכף נראה שהפחד שלנו שהם יחברו יחדיו. וזה אנחנו נדבר ברחבה בנושא של ההרצאה של אחרית הימים. אחרית הימים זאת אומרת מה שעומד להתרחש איתנו לעתיד לבוא, שכבר בימינו אנחנו מתחילים לחוש את התופעות האלו, ואני אסביר למה אני מתכוון. כנגד ישמעאל ועשיו, אז הצד שמאל הוא תמיד הבעייתי יותר. לכן הספירה של הוד היא ספירה חיובית, נקרא זה לכשעצמה. תמיד הוד זה דבר חיובי, דבר של הוד והדר, של פאר, של דבר חיובי. אבל מצד שני, אם נחליף את האותיות של הוד, נקבל את האותיות של דווה. הוד זה ההפך של האותיות של דווה, צער. לכן ההוד הוא הצד השמאלי יותר.
הצד הקשה יותר, הוא הספירה החמישית. אם אני מסתכל על קומת השבע ספירות התחתונות שמתחילות מהחסד, אז ההוד היא הספירה החמישית. והספירה החמישית היא לא בכדי גם מקבילה לאלף החמישי, והאלף החמישי הוא האלף שבו לצערנו רב נקצב שיהיה חורבן בית המקדש הראשון והשני, לכן החודש החמישי הוא חודש קשה. חודש החמישי הוא חודש אב. לכן החורבנות לא בכדי גם קרו בחודש אב. ולכן המילה הוד היא גם ההפך שלה טבע. והמציאות של זה, עשיו הוא העולם הזה. העולם המערבי זה נקרא. עולם של חיצוניות, של שפע. אבל בעצם שפע זה אותם אותיות של פשע. זאת אומרת, העולם כביכול יש לו הכל, אבל בעצם אין לו כלום. הכל חיצוני. ולכן, מהשפע הזה כביכול, יש לנו יניקה של החיצונים. לכן הרגליים האלה ירדות עד למטה, עד התחתית, ואנחנו נמצאים בדור האחרון שנקרא עקבתא דמשיחא. הדור האחרון שהרגליים בעצם עומדות עליו, כל הבניין עומד על העקב. אבל העקב לצערנו הרב, אחת מהתכונות שלו, שהוא מאוד מאוד מחוספס. הוא לא מרגיש שום דבר. לכן אנחנו יכולים ליפול חס ושלום באיזושהי מפלה רוחנית. אדם יכול, הוא רוצה להשתנות בך רוחנית, רוצה להתקדם. אבל הוא מרגיש שהוא לא משתנה. הנה אני כבר שבועיים עובד על עצמי, חודשיים, שלושה, חודש, חודשיים, לא יודע, שנה, שנתיים. לפעמים אני לא מרגיש תחושות. הנה אני מתפלל, למה אני לא מרגיש כזו קרבת אלוקים? הנה אני שומר שבת, למה אני לא מרגיש חוויה אדירה של רוחניות? ייתכן שאני ארגיש. אבל אם אני לא ארגיש, זו מפאת הסיבה הזאת שאנחנו שייכים לדור של עקב, ועקב זה אחד האיברים היותר מחוספסים מגוף האדם. אבל, לצערנו הרב, שני העמודים הללו, של ספירת הנצח וספירת ההוד, שהצד החיובי שלהם זה באמת היניקה מאברהם אבינו לעומתו מיצחק, אבל הצד השלילי זה בעצם שתי קליפות של עשיו וישמעאל, חמור ושור, אומרים המקובלים. כי עשיו, המקבילות שלו זה החיה שנקראת שור. שור, אומרת הגמרא, זה הגאה שבחיות. בעל חיים מאוד מאוד גאה, הוא מאוד מאוד דומיננטי, הוא מאוד לא מוכן לכופף את עצמו, חושב שהוא יודע הכל, חיצוני מאוד, עצבני, מראה לכולם, אני באזור, אני בשליטה, אבל באמת, הוא צד השמאל של השור, ומלא הצד שלו הוא קליפה, שהעשיו הוא מאופיין אצלו. לעומתו, הישמעאל הוא מידת החמור. עולם של חומר. לכן הערבים, בני דודינו, הם יותר שקועים בעולם של חומר. לכן שימו לה אפילו, נקרא לזה הגן עדן שלהם, מה שמובטח להם בקוראן, במידה והם ילכו על פי המסורת שלהם, אז מובטח להם עולם הבא מאוד גשמי. עולם הבא של בנות, של אוכל, זה מעין הרמון כזה עם היי. ולכן הם באמת יותר שקועים בחומר, ולכן החמור הוא הקליפה שמאפיינת אותם. אבל כל אחד עומד בפני עצמו. לצערנו הרב, זה הפחד שלנו, שאותם שתי קליפות לא יחברו חזרה יחדיו. כי באופן החיובי, הנצח וההוד הם בעצם רמוזים בבית המקדש, בקודש הקודשים, כשני הקרובים, של גבר ואישה, שדבר שכן אמור להתמזג מאוד מאוד יחדיו, וזה הרעיון של שני הקרובים שהיו בבית המקדש על קודש הקודשים, על ארון הקודש, היו שני קרובים בצורה של בן ובת. קרוב, זה אומרת הגמרא, זה כרבי, הרבי הזה תינוק. שני פרצופים של תינוקות, פנים של תינוק זכר, פנים של תינוקת נקבה, ובעצם בזמן שעם ישראל היה עושה רצונו של מקום, אז אותם קרובים היו חוברים יחדיו, היו חבוקים יחדיו, מאורים זה בזה, זה לשון הגמרא. זה בצורה החיובית, בצורה השלילית חס ושלום. אם עם ישראל לא ילך בדרך האלוקים, אז אותם שתי קליפות חוברות יחדיו. אותה קליפה של שור וחמור חוברות יחדיו, וזה לצערנו הרב מה שעתיד להיות, אני מקווה שלא, אבל לפחות על פי הנביאים, אם לא נמשיך בדרך הנכונה, זה אמור לקרות מלחמת גוג ומגוג. נצח והוד בצורה החיובית, זה הגבר והאישה, שתכף נראה לזה אותם השלכות של מלכות ויסוד, שגם הם הגבר והאישה בעצם, היסוד זה בעצם האיבר, והמלכות זה בעצם הבאר, ככה זה נקרא. זה אותם אותיות של איבר ובאר, רק אצל הנקבה זו הבאר, זה המקבלת, זה בעצם הנקבה משון נקב, שהיא בעצם לך לה מגר מה כלום אומרת הגמרא, היא רק המקבלת, כל מה שאני אכניס בתוכה, כל מה שאני אעניק לה, ישפיע עליה, זה מה שיהיה לה, מעין לבנה. לעומת היסוד שהוא השמש המשפיע, הגבר מצד אחד, האישה מצד שני, הנצח מצד אחד, הגבורה מצד שני. אז סליחה, ההוד מצד שני. ממילא,
בצד השלילי, זה בעצם הכוחות הדומיננטיים מאוד האלה של העולם המערבי, שמראה חיצוניות מאוד גדולה, זו ההוד שלצרינו הרב, אדם שרודף אחרי חיצוניות, אחרי עושר, אחרי שפע, בשלב מסוים ההוד הזה יהפוך לדווה, לצער, לעוני, לעוני לא בגלל שאין לו כסף, כי ההגדרה של עני זה אדם שחסר לו, ההגדרה של אדם שהוא עשיר זה אדם שיש לו. אבל כבר חז"ל הגדירו שהעניין של עשיר או עני הוא לא פונקציה כלכלית כזו או אחרת, או כמה יש לו או אין לו בחשבון הבנק שלו, אלא איזו עשיר השמח בחלקו. ולכן, אומרים חז"ל, אם אנחנו רוצים להינצל מאותם ימים שההוד הוא זה ששולט, אותה עולם של עשיו, עולם המערבי, שכולנו מושפעים בתופעה שנקראת אמריקניזציה בצורה כזו או אחרת, מחכים את העולם המערבי, ברדיפה אחרי חומר, חומר, חומר. אני חושב שאם אנחנו נעשה בדיקה, אז יש לנו היום בבית כל טוב, באמת כל טוב. רבותיי, זה אישה הולכה לתאר. יש לנו מדיח כלים, מייבש כלים, יש לנו מכונת כביסה, מייבש כביסה, יש לנו הכל, הכל, מה שאני רוצה. אבל בינינו, כזה שפע, אני יותר מאושר מסבתא שלי שלא היה לה שום דבר כזה? לא. כך אדם מיליונר. יש לו הכל כולל הכל. הוא יותר מאושר מאחד שאין לו? לא יודע. הנה, אני אדם ממוצע, אני חושב שאין לי הרבה דברים. אבל מה, אדם שיש לו כך הרבה, הוא יותר מאושר ממני? לא יודע. זה רק פותח לו את התאבון, כמו שדיברנו בשיחות הקודמות, ואז מלא רוצה עוד ועוד, הוא במרדף אינסופי, שממלא לא הוביל אותנו לאושר, ודאי זה לא המקום. ממלא, צד שמאל זה ההוד, שמוביל חשום לדווה. צד ימין זה הנצח. אם אני רוצה לנצח, שתי הדמויות שקשורות לזה, זה משה ואהרון. התחלנו מאברהם, שהוא היה דמות החסד, יצחק, דמות הגבורה, יעקב, דמות התפארת, נצח והוד זה משה ואהרון. ממלא, משה הוא הצד של הנצח. האדם שבעצם מקבל את התורה, מקבל את כל החסד, אבל כל המהות שלו, איך הוא מנצח ברגע שהוא מוריד את עצמו. הוא לא מחפש את הגאווה, הוא לא מחפש את החומר, אדם שלא קשור בכלל לענייני העולם הזה. ככה אני יכול להתעלות בעצם ולנצח את אותה קליפה של ישמעאל, עולם החומר מהצד השלילי שלו. לא מהצד כביכול של המערב, של השפע הכלכלי, אלא יותר הצד של השקיעות בתאוות חומריות. כביכול עם שנקרא עם ישמעאל, הוא יותר קשור לתאוות החומריות, ולכן שהקדוש ברוך הוא בא לתת את התורה, והוא עבר בין העמים. אז הוא שואל את הישמעאלים, כך אומר המדרש, האם אתם מעוניינים לקבל את התורה? שואלים הישמעאלים מה כתוב בתורה? עונה להם הקדוש ברוך הוא כתוב לא תנאף. אומר, תראו, אנחנו קשה לנו בלי בנות, בלי דברים כאלה, לא שייך, תודה ולהתראות. הצד של תאוות הגשמיות, זה מה שמוריד אותנו מהצד של ההוד. לכן הרגליים יורדות למטה מאוד, מאוד קושרות את האדם פה לעולם הזה, לא נותנות לו להתעופף כביכול מבחר רוחנית, ודיברנו על זה בשיעורים קודמים, בניגוד לכל דתות המזרח, שדתות המזרח מדברות על מציאות שאם אתה רוצה להתעלות מבחר רוחנית, תבטל את החומר, היהדות לא אומרת לנו לבטל את החומר. לא אומרת לנו לא להתחתן ולא להביא ילדים ולא להתקיים, אלא לקחת את החומר ולקדש אותו. לרומם אותו מבחינה רוחנית. לכן ביום השבת, שזה הקדוש ביותר ביהדות, אנחנו אומרים שלוש סעודות, בשר, דגים, כל השפע הגשמי. יין, שנקרא בגמרא חמרה, מלשון חומר, עליו אנחנו עושים קידוש. מקדשים את החומר ומרוממים אותו. זה הנצח וההוד. לכן הפחד שלנו מההוד זה העניין של הדווה של העצבות. שאדם צריך מאוד מאוד להיזהר, לא ליפול לעצבויות, כי העצבות אולי בפני עצמה היא לא עבירה. אבל זה אחד מהדברים שיכול להוביל לכל העבירות שבעולם. אבל ההפך מזה, השמחה. אומרת הגמרא שאין נבואה, אין רוח הקודש שורה, אלא מתוך שמחה. אם אדם הוא בשמחה, הוא יכול להתרומם. אדם הוא בעצב, הוא רק יידרדר. הוא לא יצליח להתקדם בחיים. ולכן, נצח והוד, שתי כותביות, אבל שבעצם אמורים להביא אותנו לאחדות אחת של גיבוש כל הכוחות, לקח את עצמי ולשאוף קדימה. לא לאחז בעניין החומר, אלא יותר להתעלות עליו. תקופת מלחמת העולם הראשונה, שמעתי שבאחת הישיבות, היה בחור יפהפה, אבל באמת בחור יפה, גבוה, נאה, מכל הבחינות. כשהתחילה המלחמה, אז התחילו הפצצות ומצבים מאוד מסוכנים שהיו גם באזור הישיבה. אז ראש הישיבה ככה ניגש לתלמידים ואמר, בוטה, אני מציע לכם לקרוא להורים
שיבואו לאסוף אתכם, כי פה זה סכנת נפשות. אז באמת, חלק מההורים באו, חלק מההורים לא באו, חלק מהבחורים החליטו לעזוב, חלק מהבחורים החליטו להישאר. הבחור היפהפה שלנו נשאר, אבל אבא שלו בא לקחת אותו. כשאבא שלו בא לקחת אותו, אנשים היו עמומים. ראו את אבא שלו, הוא נמוך, שחור כזה, בחור, סתם, לא יודע, יצור, יצור. והבן, פגז, אתה יודע איזה פגז? מה הקשר של האבא? הילד. אנשים התביישו לשאול, אבל בכל זאת אחד החברים של הבחור אמר לו, תגיד, זה אבא שלך? הוא לא כן. מה לא דומה לי? לא, אתה בלונדיני, הוא כהה. אתה עיניים כחולות, הוא בכלל עיניים שחורות. מה הקשר ביניכם? תגיד לי. אמר הרבה, אני אגיד לך, אנחנו שייכים למשפחה מאוד מאוד מכובדת בעולם התורני. הסבא רבא שלנו, קראו לו רבי מרדכי יפה, בעל הלבושים, ככה אולי נקרא. הרב הזה הוציא 10 ספרים, שכל ספר נקרא על שם לבוש, לבוש תחלת, לבוש מלכות, לבוש, לבוש, לבוש. ואנחנו שייכים למשפחה שלו. ואני לא יודע אם אתה יודע או לא יודע, או לא יודע, אבל הסבא רבא שלו, טוב רב מרדכי יפה, לא סתם מה נקרא רב מרדכי יפה, הוא באמת יפה. בחור יפה יפה גם כן. יום אחד הולך ברחוב, ופתאום איזושהי אישה שאיננה יהודיה, אותה בחור כזה נאה, מה שנקרא בשביל הרחוב, התחילה איתו. פה קריצה, פה עניינים, התחילת אחריו. לאט לאט ככה מרמזת לו שהיא מעוניינת בו. והוא בחור ישיבה, בחור צדיק, לא מסתכל לו כלום. והיא מנסה לשדל אותו. והוא רואה שהוא לא יכול להתחמק ממנה. והיא כמובן לא באה בדיוק בלבוש של 100 שערים, אלא קצת בדילול. אז הוא ראה שחז שלו הולך ליפול בעבירה. והיא מנסה לפתות אותו, מנסה לפתות אותו, והוא אין לו, מה הוא יעשה? ברגע שהוא ראה שהוא חס ושלום, עוד רגע באמת נופל, ביוב שזרם בצד הכביש, היה גדוש במים וכל מיני דברים אחרים, הוא הבין אין לי לה לברוח. הוא פשוט החליט, אני נותן קפיצה, ויהיה מה שיהיה. פשוט מסובב לה את הגב, וקפיצה לתוך הביוב, והתחיל לשחות עם הביוב. אחרי כמה מטרים או קילומטרים, שכבר היה ספוג בכל מה שהביוב הכיל, הוא כבר אמר זהו, לא נראה לי שיהיה אחריי, משתי סיבות. א', התרחקתי, ב', איך שאני מעריך עכשיו, נראה לי שאם הייתה לי ידי את הבורחת. אני יכול לצאת. הוא יצא מהמים, כולו ספוג, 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 זה קור, זה היה אירופה. היה לו קר מאוד, הוא היה כל הגוף שלו, היה ספוג במה שהיה ביוב וחיל. ואז הוא בא לקדוש ברוך בתפילה. הוא אמר, ריבונו שלום, יש לי בקשה אליך. לי היה מאוד מאוד קשה עכשיו. אני יודע, וגם אתה יודע. על ניסיון לא פשוט. טבע של האדם זה אין לעשות בפרט הגבר. מאוד קשה לעמוד בכלי פיתויים. צריך להיות גיבור מאוד מאוד גדול, ואנחנו נראה שמידת היסוד, אדם לא נקרא צדיק, אלא אם כן הוא תיהר את הברית שלו. עמד בניסיון כמו יוסף הצדיק. הוא בא בתפילה לקדוש ברוך הוא אומר, ריבונו של עולם, כמו שאני עמדתי בניסיון הזה, והסיבה שאני כמעט נפלתי, זה בגלל שאני אדם יפה. אני מבקש ממך, שעכשיו אני לבוש 10 בגדים, תזכה אותי, ריבונו של עולם, שעשרה דורות ממני והלאה, לא יהיה את הבעיה שלי של יופי. לא יהיה את הבעיה הזאת של בחורות, של נשים, שזה לא יהיה ניסיון שלי בחיים. שאני יהיה האחרון היפים במשפחה שלי. שלפחות 10 דורות, כנגד 10 בגדים שאני לובש, ייצאו בחורים או בחורות, שזה לא יהיה ניסיון שלהם של יופי. הבן אדם הזה, זכה שמשהו ביקש יתקיים. כי תכף נראה ש... אדם שמבקש ברגע כזה שהוא שובר את הטבע שלו, האלוקים מידה כנגד מידה שובר את הטבע בשבילו. אמר אותו בחור יפה בישיבה, אבא שלי הוא הדור העשירי, אני הדור ה-11. 10 בגדים, 10 דורות, הוציא 10 ספרים, ככה הקדוש ברוך הוא זיכה אותו. לבושים, בעל הלבושים, כך הוא נקרא. הוא זכה לרוחניות הזאת, אמר, לא בגלל שהייתי גאון גדול, כי למדתי באותה מידה גם לפני וגם אחרי. עמדתי בניסיון של גשמיות שהייתה אמורה להוריד אותי למטה. התנתקתי מזה, אתה מבין? התעליתי, אז קיבלתי מתנה רוחנית. וזה כלל שצריך לעבוד אותנו לכל החיים, רבותיי. הגשמיות הזאת היא בין הנצח, בין ההוד, בין העולם המערבי, בין עולם החומר, מנסה להוריד את האדם למטה.
להיות כבול, משועבד, עבד לתאוות שלו. עבד לתאוות שלו. היהדות באה לתת לנו אתגר, תתעלה יקירי. תשלוט בעצמך. מהילד הקטן עד האדם הגדול. שמעתי מאדם שהשתתף בסמינר לקירוב לקרובים רחוקים. הוא בעל חנות לממתקים. לא חנות, זה בדיוק בעל מפעל לממתקים. הוא הגיע לסמינר. ושם הסתובבו ילדים של המשתתפים בסמינר, וגם ילדים של בעלי, של המרצים. אחד הילדים של המרצים הסתובב שם, אז אותו בעל מפעל סוכריות, רצה לחבר אותו בסוכריה. אז הוא ככה שלף מסוכריה מהכיס שלו, שהוא הביא איתו מהמפעל, מהחנות, ובא לתת ככה לילד. אז הילד לוקח את הסוכריה, מחפש את ההכשר, אומר לו, רק שאני צריך לשאול את אמא שלי, אם אני יכול לאכול את זה. הוא רץ לאמא שלו, אומר לה, אמא זה כשר? אמא שלו מסתכלת, אומר לו, אנחנו נוהגים לא לאכול את ההכשר הזה. הוציאה לו משהו אחר מהכיס, זה שוקולד נתנה לו כדי להקטין את הניסיון, הוא אומר, תחזיר את זה לאדם הזה. הוא בא, הילד הקטן, מצפות גיל 5, אומר לו, אותו בעל מפעל, תודה רבה, אני לא יכול לאכול את זה, אנחנו לא אוכלים את הקשרות הזאת, תודה רבה לך, באמת תודה רבה. אמר אותו בעל מפעל, אני הייתי דבוק לכיסא. כאילו, מה זה? מה זה הדבר הזה? הוא אומר, תבין, אנחנו עובדים עם אנשי פרסום, אנשי מדיה, אנשים שאמורים לעצב לנו את העטיפות של הממתקים בצורה שילד רק יזיל ריר ולא יוכל לעמוד בפיתוי. איך ילד בן 5? הוא אומר לי רק שנייה, שזאת אימא, לא קשה, כן קשה. הוא אומר, מאיפה החוסן הזה? מאיפה השליטה הזאת? מתחילים מילד קטן וחלה באדם הגדול לשלוט בעצמי. אז ממלא, כמו שאני שובר את הטבע, ככה האלוקים שובר את הטבע כנגדי, ואני אומר לכם כבר, ברגע הזה, עצה אדירה לזכות להרבה מאוד דברים. אני אספר לכם על עצמי, אני אסתור הרבה מאוד במלונות. בגלל שאנחנו מרצים, אז כל פעם סמינרים בארץ, בעולם, אתה מסתובב הרבה מאוד. ויצא לי להיות עם אחד הרבנים, אני לא אגיד את שמו, אולי הוא לא מעוניין שאני אספר את זה, אבל הוא עשה דבר שמאוד מאוד הרשים אותי. אנחנו נמצאים הרי במלון. עכשיו, במלון יש טלוויזיה, יש אינטרנט, יש מה שאתה רוצה. ויש לי חדר שלי לבד, ואני יכול לנעול את החדר, ואני יכול לעשות מה שאני רוצה. אמר לי אותו רב, דבר מאוד יפה. הוא אמר, כל פעם שאני יוצא, נקרא לזה בשלום, מכזה חדר, מכזה סמינר, לפני שאני עוזב את החדר, אני כמובן בודק שלא שכחתי שום דבר, ואז אני ניגש לטלוויזיה, אני שם שתי ידיים שלי אומר, ואני אומר, ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך, שיכולתי לעשות הרבה דברים בזמן שהייתי בחדר, אבל לא עשיתי. רציתי, אבל ידעתי שאתה לא רוצה שאני אעשה את זה. אז שברתי את הרצון שלי. אבא לזה לא היה קל. אז תזכה אותי בשביל זה באלף, בית, גימל, דלת. מבקש בקשות מהקדוש ברוך הוא. אומר, לא שכשאני עושה איתו תנאים, אני עשיתי, תעשה לי גם. אבל זה פשוט עכשיו עת רצון כזו גדולה, שאני בעצם במקום להתנהג כמו בהמה, כמו חמור, כמו שור, שנפנפים לו עכשיו איזשהו מקליט או בד אדום כזה או אחר, או חמור שעכשיו הוא רוצה רק חומר, רק תאוות, אני עוצר את עצמי, ובעצם שובר את הטבע שלי, זה עת רצון מאוד גדולה בשמיים, לבקש מהקדוש ברוך הרבה מאוד דברים. כל שביר הטבע, בעניין של עניין של תאוות, וגם עניין של מידות כאלה ואחרות. אני כמשפחה שלא זכתה לפרי בטן הרבה מאוד שנים, הרבה מאוד שנים. לא זכו לילדים. הבעל הגיע לאחד מגדולי ישראל, קוראים רב חיים קניבסקי. ניגש אל הרב, אמר לו הרב, אני רוצה ברכה לילדים. תברך אותי שיהיה לילדים. אמר לו הרב, תראה, אני אולי לא יכול לברך אותך, אבל אני מציע לך לקבל ברכה מישהו יותר צדיק ממני. הרב, אתה מספיק צדיק בשבילי, תברך, אני לא נראה לי שיש עוד יותר צדיקים ממך. אמר לו הרב, תראה, אני מציע לך לחפש אדם שיבזו אותו, והוא לא יגיב, באותו רגע תבקש ממנו ברכה. ברכה כזאת היא שווה את המברכות שלי. טוב, הרב אמר, הרב אמר. אז למצוא אדם שמבזים אותו, זה לא כך קשה לצערנו הרב. אבל למצוא אדם שמבזים אותו ולא מחזיר, זה די ציפור נדירה. טוב, ידידנו מסתובב, לא כל כך פוגש באנשים כאלה ברחוב. יום אחד הוא הגיע לחתונה, הוא מספר. הגיע לחתונה, הוא זמן, הגיע שם בלי אשתו, אז הוא הגיע. הוא התיישב אחד השולחנות, וכמובן היו כל מיני אנשים שהצטרפו אליו לשולחן, גם שהוא לא מכיר. הוא מספר אחד שישב לידו, אכל בתמימות את העוף שלו,
ופתאום נכנס אדם לתוך אולם הסמכות, שזה שישב ליד הגיבור הסיפור שלנו, כנראה הם לא בדיוק חברים בלשון המתה. אז הביריון הזה שנכנס, רואה את הבחור הזה יושב ליד החבר שלנו, אומר, אתה לא מתבייש להיות פה? הרי כולם יודעים מה אתה עשית. ואולי אנשים פה בשולחן לא יודעים מי אתה, אז אני אספר להם. אתם יודעים שהוא ככה וככה וככה. מפסה אותו לפני כולם. עכשיו הוא שיושב ככה, אתה יודע, מוריד את הסכין למזלג, בא להזיז את הכיסא אחורה, עכשיו הולך להיות פה מה שנקרא, בוא איזה מכות תהיה פה, בוא החוצה עכשיו. עכשיו אתה מרגיש את החום פה עולה ככה על טורים גבוהים, ידידנו זה שיושב לידו אמר, הנה, זה מה שהרב דיבר, הנה הרגע. אולי בא לבחור הזה, עשה לי טובה, אל תחזיר לו. אל תחזיר לו, עזוב אותו, שידבר מה שהוא רוצה. אני יודע שאתה לא כזה. עזוב, אני לא מכיר אותך, אבל אני יודע שאתה לא כזה. אל תענה לו, תעזוב אותו, שידבר עד מחר. עכשיו הוא פה סובב את הכיסא, אתה מבין? עכשיו, ברגע שזה שצועק, רואה שהוא לא מגיב לו, הוא עוד יותר מתעצבן. וכן, וגם אמא שלך וכל אמא שלך, כאלה וכאלה וכאלה. אופה, אמא שלך. יש כאלה כאילו, עד כאן, כאילו. עלה לא אכפת לי, אבל אל תדבר על אמא שלי. כאילו, זה כבר, זה לא... אבל הוא כבר די, בא לקום, השני אומר לו, תעשה איתו, תעזוב אותו, תעזוב אותו. אמא שלך צניקה, תאמין לי מילה, מדבר קצת כאילו שבעולם, זה לא נכון, הוא לא מכיר אותה בכלל. אני אומר לך, תעזוב, תעשה לי טובה, תעזוב אותו. עכשיו אמר, כאילו, לא מבין איפה, מה אתה רוצה ממני? כאילו, עזוב אותי, יש לי גם אותך, גם אותו. תן לי לקום עכשיו. תעשה את זה, אל תענה לו, תעשה בשבילי טובה, אל תענה לו. טוב, ברגע שהבריון הזה ראה שבאמת הוא לא מגיב, הסתובב והלך לו. אז הבחור שלנו לוקח את היד של האדם הזה, שם את הראש, תעשה לי טובה, תברך אותי. תברך אותי לזרע של קיימה. מה אתה איתה נורמלי? תחזיר לו, לברך, מה אני בא פה? מה אתה רוצה? לך הביתה. הוא אומר, תעשה לי טובה, תברך אותי, תברך אותי. עכשיו זה היה את רצון, שלא נפספס את זה. הוא אומר, מה אתה רוצה לברך? מה? תברך אותי לזרע שקיימה לעבוד אותו ידבך. טוב, מי שברך עבודה לברך אותו צהוק, שיהיה לך היה זרע שקיימה לעבוד אותו ידבך, ותעשה את זה, קום, תלגמור את העוף עכשיו. הוא ברך אותו. המשפחה זכתה להיפקד בבן אחרי 9 חודשים. פשוט. אדם שובר את הטבע שלו, זה עת רצון מאוד גדולה בשמיים. כי המציאות שאני עומד עליה, כי בכל הטבע שלי, זה שתי הרגליים של נצח והוד. זה שתי המידות שאני עומד עליהן, המציאות שלי. אבל אם אני אדע בעצם לשלוט על זה, שאומנם יהיה לי שתי רגליים על הקרקע, אבל אני אהיה בחזקת סולם, שראשו בשמיים ורגליו על הקרקע. לכן משה רבנו נאמר עליו, איש האלוקים, מחציו ולמעלה, אלוקים כביכול, מחצו למת האיש. כביכול אדם רוחני ברמה כל כך גבוהה, שהראש לא נמצא בעולמות הרוחניים. זה שאני צריך להיות מחובר לקרקע, זה המעלה שבאדם היהודי. שהוא לא מתנתק לגמרי מהעולם הזה. יכול לעבוד, ללמוד, לנהל משפחה, לתפארת. להיות האדם הרוחני ביותר עלי אדמות. זו המציאות של נצח והוד. אבל, יסוד ומלכות, בעצם השלוש ספירות האלה של נצח, הוד ויסוד, הם נקראים בשפת המקובלים נהי. זה 3 יחידות. קטר, חוכמה, בינה, זה נקרא כחב או חבד, אם אנחנו לוקחים את הדעת. חבד, חגת, נהי. חגת זה השלב האמצעי, זה החסד גבורת תפארת, והנהי, נצח, עוד יסוד, זו יחידה השלישית. 3 קומות. שכל השפע של הנצח, הוד ושל היסוד, משפיעים למלכות. לכן בבית המקדש, 2 הקרובים זה נצח והוד, הכפורת, שזה המכסה של אהרון, זה היה היסוד, והאהרון עצמו זה המלכות. כל השפע שלהם הם מזרימים כלפי המלכות. לכן יסוד הוא אבן הבניין, לכן לצערנו הרב זה אחד הניסיונות הקשים ביותר של הדור שלנו, תיקון היסוד זה נקרא, שמירת הברית. ברית יש בינינו לבין האלוקים, והברית הזאת היא בעצם אדם חותם בבשרו, להראות אני חייל של המלך. ועל הברית קודש הזאת אדם צריך לשמור, כמובן שאנחנו, אחד מהדברים הקשים ביותר בדור שלנו, לגברים בכלל, נשים למרות שהן לא קשורות לזה בישירות, אבל גם להם זה קשור. חז"ל אומרים, בפרט שאנחנו עכשיו בתקופה ששובבים, אני הייתי לא מזה, לצערי הרב, בהלוויה, וזה היה בירושלים, ואני התפלאתי מאוד לראות ש... הילדים של האבא לא נכנסו לבית הקברות. אני שאלתי את המשפחה, כאילו, למה הילדים לא נכנסו לבית הקברות? הם הגיעו עד השער של בית הקברות, של הבנים של האבא שנפטר.
אבל לא נכנסו פנימה לתוך בית הקברות. כשבראנו לנושא הזה, זה נושא מאוד ידוע. וזה דבר שהזוהר אומר שבעצם, כמו שיש ילדים גשמיים לאדם, אבא שהביא ילדים לעולם. הילדים האלה באו לעולם על ידי אותם טיפות זרע של הגבר ביחד עם האישה. אז זה הילדים שלו הגשמיים. אז מאותם טיפות זרע פוטנציאליות שאני יכול להביא חיים לעולם, חס ושלום, אומר הזוהר, שבמידה ואותם טיפות קדושות נזרקות כביכול למקום לא קדוש, סתם, זה נקרא בלשון מקובלים זרע קודש לבטלה. אז ישנה מין יצור רוחני, אבל נקבה, שאני לא אגיד את השם שלה פה, אבל היא דומה למילה לילה, שזה למד יוד, למד יוד תף, זה השם שלה. אותו כוח רוחני שלילי, בלשון נקבה, לוקחת את אותם טיפות זרע, ומתעברת מהם, ונולדים מזה בריאות רוחניות, שליליות, שאני נחשב כביכול אבא שלהם. עכשיו, אומר זו אחרי 120, שאדם הולך לעולמו, אז הילדים הגשמיים רוצים ירושה. אז הם מגיעים לבית הקברות, באים לקבר כביכול, הנה אבא, מה השארת לנו עכשיו? מה תיתן לנו? אותו דבר, אומר הזוהר, ישנם את הבריאות הרוחניות האלה, שבמהלך החיים שלי, חס ושלום, לצערי הרב, צברנו, הם גם מגיעים ואומרים, גם אני הילד, גם אנחנו הילדים שלך. תן לנו גם! עכשיו, מה שהם רוצים ממני, אני לא יכול לתת להם. וחס ושלום, אז קוראים לאדם כל מיני מצבים לא נעימים בכלל, אני לא רוצה לפרט, כי זה לא המקום והזמן, אבל אומר הזוהר, עצה טובה. ככה זה המנהג באמת בירושלים, בחלק מהעדות. שהילדים הגשמיים לא מגיעים להלוויה, הם מגיעים אבל עד מקום מסוים, ואז אנחנו בעצם אומרים מידה כנגד מידה. כמו שאנחנו הילדים הגשמיים לא מגיעים, אז שגם הילדים הרוחניים לא יגיעו. שיעזבו את אבא שלנו במנוחה. אבל זה לא פשוט בכלל. לכן היסוד, זה היסוד של הבניין. והיסוד הזה של כל החיים, של הדור הבא, של הפירות של האדם, אני צריך להשתדל מאוד לשמור על זה בקדושה. אז יש כמובן תיקון לכל דבר. הרי הקדוש גילה שיש את המושג הזה שנקרא קריאת שמע למיטה. ואת הקריאת שמע למיטה כדאי מאוד שגם הגברים וגם הנשים יעשו. כי גם לאישה יש הרבה חלקים מזה. אם זה היא שהייתה עם הגבר, במידה והיא החטיאה גברים חס ושלום, ובגללי הגבר התחיל לערער ולחשוב, ומחשבה לצערנו הרב חס ושלום מביאה לידי מעשה. קריאת שמע למיטה, עצה מאוד טובה שמביא הרי הקדוש בשאר הכוונות. זאת אומרת, לפני שהולכים לישון, אני קורא קריאת שמע למיטה, אם אפשר את שלושת הפרשיות של קריאת שמע, ואני מכוון בזה להרוג את אותם נשמות שנבראו מאותם טיפות של זרע לבטלה, והסיטרא אחרא, ככה זה נקרא כוחות הרשע, נקרא לזה, בעצם אשקו את אותם טיפות. אז אני מכוון להרוג את אותם נשמות, ולהביא אותם פה לעולם בצורה טובה, בצורה נכונה. כך מביא הארי הקדוש, זה מעין תיקון לאותו פגם ידוע. כמובן יש עוד תיקונים, אנחנו לא נרחיב פה, יש עניין של טבילה במקווה, יש עניין של תיקון הכללי שקוראים, יש כל מיני דברים כאלה אחרים שהם סגולות ועצות טובות, שגם חס ושלום קרה מה שקרה, באונס, בשוגג, במזיד, אפילו חס ושלום. לדעת שיש תיקון לכל דבר, והעיקר מזה, כיוון שזה היסוד, לא לתת לעצמנו אחרי זה ליפול בדיכאון. כי הזוהר אומר שתשובה לדבר הזה היא קשה, אבל ודאי אפשרית. כי אם אדם נופל בדיכאון, אז הוא חושב, אני לא אצליח, ואני לא טוב, ואני לא שום דבר, ואז חס ושלום, אם הבסיס לא טוב, הכל נופל. כי כל השפע הזה, אני אחרי זה מזרים למלכות. ואמרנו לכן, אצל הגבר זה נקרא איבר, ואצל האישה זה נקרא בער. וכל השלושה האלה, נצח עוד יסוד. אומר הזוהר הקדוש, זה מה שנקרא שלושה עדרים רובצים על הבער. שלושה עדרי צון רובצים על הבער. זה כל השפע הזה מוזרם למלכות. והמלכות זו הספירה השביעית, זה כנגד יום השביעי, יום השבת. ופה כל השפע שאני צריך נמצא. וכל השפע הזה מקביל למלכות, מקבילה לאישה בבית. לכן אם אני משפיע על אשתי, מכל הבחינות, אומרת הגמרא, אם אתה רוצה להעשיר, בעין אפילו, תכבד את אשתך. כי האישה בבית נמשלה לשכינה הקדושה. ולכן כל דבר שאני קונה לאשתי, עושה לאשתי, אומרים המקובלים, תכוון עכשיו, אתה מתקן את השכינה הקדושה. אתה מביא קדושה לבית, אור לבית. ולכן לפנק את האישה ולתת לה ולקנות לה, זה חיוב של הגבר, כי הוא המידה של היסוד.
שהיא אמורה להשפיע, לתה. והאישה היא אמורה לקבל. שבסופו של דבר, אז כולנו נהנה מזה. כי ברגע שיש את השלמות הזאת בבית, שהיסוד והמלכות הם ביחד, זה נקרא הייחוד של קודשא בריך הוא שכינתא, זה נקרא. הייחודים הגבוהים ביותר בעולמות הרוחניים, ואז נפתחים הדברים. ואז נפתח השפע לאדם מכל הבחינות, פרנסה, בריאות, לימודים, הכל. כי בכל זה עומד ומחכה לי. אני צריך לפתוח את זה. אבל המלכות הזאת היא בעצם, נקרא לזה, השער לכל ההצלחה באמת. כי אנחנו נמצאים בעצם מתחת למלכות בעולמות הרוחניים. כיוון שאנחנו עומדים עלינו ארבעה עולמות רוחניים, אז העולמות רוחניים גם כן מדועים בעשר ספירות. מהכתב והספירה האחרונה המלכות. ולכן כל השפע מתבצר בספירת המלכות, רק צריך לרדת למטה. איך פותחים את מידת המלכות? בדבר קטן אפילו, של קידוש שם שמיים, של עמידה בניסיון, של אפילו השתדלות הכי קטנה, זה פותח פתח. ואלוקים גילה לנו איך פותחים פתח? פיתחו לי פתח כחודו של מחט, אומר אלוקים. והפתח לכם פתח של אולם. אפילו שהפתח צר מאוד. אתם תעשו את ההשתדלות שלכם, תפתחו, תתחיל! ותראה שהקדוש ברוך הוא יעזור לך בהמשך. אבל תתחיל. אתה חייב לפתוח. אתה חייב לעשות השתדלות מעצמך. וגם מעשה הקטן ביותר. אנחנו לא יודעים להעריך נכון את הדברים. ואני חייב להעריך לכם משהו. הגמרא מספרת על אישיות אדירה, אדירה. רבו של רבי עקיבא. אדם בשם נחום איש גמזו. שמעתם עליו פעם? חמוד, חמוד לכם הזמן. למה אני אומר? למה קוראים נחום איש גמזו? מה זה נחום איש גמזו? זה השם שפחה שלו, איש גמזו? יפה מאוד. על כל דבר בעולם, גמזו לטובה, גמזו לטובה. כל מה שקורה לו, והגמרא מספרת סיפורים, ניסי ניסים שקורה לבן אדם הזה. גמזו לטובה, העולם נחרב, גמזו לטובה, לא נורא. אבל אני רוצה לספר לכם סיפור שלא כולם מכירים. אנחנו משגם זו שלא נדע מצרות. אחרי כל מה שהיה איתו, הגמרא מסכת תענית דף כף א' מספרת לנו שאנחנו משגם זו היה סומה בשתי עיניו. היה עיוור בשתי עיניים שלו. גידם משתי ידיו. אין לו ידיים. קיטע משתי רגליו. וכל גופו מלא שכין. זאת אומרת, הבן אדם הזה גמור. כמובן אחרי המקרה שהגמרא מספרת עם הניסים שקראו לו. עיוור משתי עיניו, גידה משתי ידיו, קיטע משתי רגליו, משהו נורא, נורא, נורא. לא רוצה בכלל לחשוב על זה. וכל גופו מלא שכין. תבינו, שכין זה אחת המכות הנוראיות ביותר שהוא במצרים. זה גירודים נוראים. ותחשבו אדם שאין לו ידיים, מה זה? הוא לא יכול להיפטר מהגירודים האלה. אחד מהתיקונים שכתוב בספרי המקובלים, אם אדם מוצא איסורים, אומרים, תקבל עצמך לא לגרד. זה דבר מעניין, אתם יודעים? תקבל עצמך לא לגרד. כן? למשל, מגרי לי עכשיו באף, אני בא לקדוש ברוך הוא אומר, ולא שאלה, תקשיב. אני יודע שאין סתם בעולם, ואתה שולח את הגירודים האלה כפרת אבנות. אז אני לא מגרד, אבל תקפל לי קצת אבנות, בסדר? אז אני מגרד לי, אני אשתגע, כאילו, לא מגרד. זה איסורים, זה כפרת אבנות. וזה משהו יפה, כי זה רק ביני לבין הקדוש ברוך הוא. כי אם אני עושה, אני צם, אני לא יודע, אני עושה כמו תופעות כאלה ואחרות, אנשים רואים, אז מה, זה קצת גאווה. פה אף אחד לא יודע. אף אחד לא יודע אם גרד לך בראש, אם לא מגרד לך בראש, אתה לא יכול לדעת. אבל, כל אחד מאיתנו שיתנסה בזה, זה דבר נורא. בלי לגרד, אז מה, סתם גירוד באף, זה לא נורא, זה יעבור תוך שנייה. אבל שכין שלא נדע מצרות, גירודים נוראים, אבל אין לו ידיים לגרד. ממשיכה הגמרא ואומרת שאותו נחום איש גמזו היה מוטל בבית רעוע ורגלי מיטתו מונחים בספלים של מים. הוא שוכב בבית מת ליפול על מיטה רעועה שהרגליים של המיטה נמצאות בתוך דליים עם מים. למה? כדי שנמלים לא יעלו עליו. שלא נדע מצרות, כן? זאת אומרת, כי אם נמלים יעלו עליו, זה כבר יותר מדי. אז המיטה שלו מונחת עם הרגליים שלו בתוך דליים של מים, שנמלים לא יעלו עליו. למה הוא קיבל את זה? ביקשו תלמידיו לפנות את מיטתו, ואחר כך לפנות את הכלים. מה זאת אומרת? הבית שלו מת ליפול, המועצה החליטה חייבים צו הריסה. זה, הבית הזה גמור. עוד רגע מתרסק. חייבים לפנות את הבית הזה. טוב, אמרו, את מי נפנה קודם? נפנה את הרב קודם,
ואחרי זה את כל הדברים שלו בבית. זה לא מכובד שאנחנו נתחיל הובלות, נפנה את כל הבית שלו, והוא עדיין מחכה ככה במיטה. קום, הוציא את הרב, ואחרי זה הוציא את הדברים שלו. ביקשו תלמידיו, כמו שאמרנו, לפנות את מיטתו, ואחר כך לפנות את הכלים. אמר להם, בניי, פנו את הכלים, תוציאו קודם כל את כל הדברים מהבית, תשאירו אותי אחרון. למה? כי כל עוד שאני בבית, הזכויות שלי עומדות שהבית לא יתרסק. תשאירו אותי אחרון, כי אם אני אצא ראשון, הבית ישר מתרסק. הלכו כל הדברים בבית. תוציאו את הכל, תשאירו אותי אחרון, ורק אחר כך פנו את מיטתי. למה? שמובטח לכם כל זמן שאני בבית, אין הבית נופל. פינו את הכלים, ואחר כך פינו את מיטתו, ונפל הבית. באו תלמידים המומים, אמרו לנו, רבנו, די, די, עד כאן. אם אתה כזה צדיק, למה קרה לך מה שקרה לך? אתה יכול להסביר לי? אמרו לו תלמידיו, רבי, וכי מאחר שצדיק גמור אתה, למה עלתה לך כך? למה אתה כל כך סובל? אמר להם, בניי, אני גרמתי לעצמי. אני ביקשתי מבורא עולם שיקרה לי מה שקרה לי. למה? שפעם אחת הייתי מהלך בדרך לבית חמי, ופעם אחת הלך בדרך לבית של אבא של אשתו. והיו אמי מסוי של שלושה חמורים. הייתי שלושה חמורים עם מסעות. מה כל חמור אחד סחב? אחד חמור של מאכל, אוכל, אחד של משתה, משקה, אין להם שם כנראה קצת קולות וכיני, כאילו, ואחד של מיני מגדים. מה זה מיני מגדים? אין, ממדקים, פשוט, מה? כיף, כיף, דברים כאלה. יפה. שלושה חמורים, אחד אוכל, אחד שתייה, אחד ממתקים. נפלא. ההוא רוכב בדרך לחמיב. בא אני אחד, הגיע אני אחד בדרך, ועמד לי בדרך ואמר לי, רבי פרנסני, זה דבר, תשחרר איזה משהו, תן איזה משהו, לא יכול לאכול. אמרתי לו, אין בעיה, זה צדיק גמור, מתלהב, יש לו זכות למצווה עכשיו. אין בעיה, חכה שנייה, המתן עד שאפרוק מן החמור, ואני אתן לך. כאילו, שנייה, אני רק לוקח את החמור, נותן לך מה שאוכל, יהיה לך. מה קרה? לא הספקתי, אומר הרב, לא הספקתי לפרוק מן החמור עד שיצאה נשמתו. אני נפטר. הוא לא הספיק. תראה, אבל מה עושה אחד כזה? הלכתי ונפלתי על פניו, אומר אותו, אנחנו משגם זו. ואמרתי, עיניי שלא חסו על עיניך, יסומו. העיניים שלו שלא חסו על עיניך, יתעברו. ידיי שלא חסו על ידיך, יתגדמו. רגליי שלא חסו על רגליך, יתקטעו. ולא נתקררה דעתי, עד שאמרתי שכל גופי יהיה מלא שחין. אתם יודעים מה זה? הוא כביכול מרגיש, העני הזה נפטר בגללי. עכשיו, מה זה קשור? למה? כי הוא, אני מת מרעב, כן? עכשיו הוא רואה כאילו חמורים קדושים פה. הוא אומר, בוא נתשחרר לי מה שאני לאכול. הוא אומר לו, אין בעיה, הנה אני יורד שנייה, טיק טק מביא לך לאכול. הוא לא הספיק, אני אפטר. אז אנחנו משגם זו הצדיק הזה אמר ככה, אני הייתי צריך לחוז ראש, ולצפות אולי היו עניים בדרך, להחזיק כיף כיף בכיסים. שאיכשהו בא, הנה כך. עכשיו רבותיי, זה משהו נורמלי? תחשבו ככה, עכשיו, אדם דופק לי בדלת. אפשר משהו לקבל? עכשיו נגיד אני באמת צדיק, אני אומר לו, כן, רק שנייה, אני רץ למטבח להביא לו איזה משהו. כי לא, מתי מתפגר חס ושלום. מה, אני אקח את זה ללב? מה זה קשור? התפגר, התפגר. כאילו, מה אני עשיתי? מה, אני רצתי? מה, לא הספקתי? מה, אני צריך לחשוב? לא. אולי יבוא איזה מישהו, תכין כאילו כספים כאילו בצדדים, איך שבא, אופ, תן לו. מה, מי חי ככה? מה זה הדבר הזה? תראו, מה זה, זה צדיק שאנחנו לא, איפה נוכל לקלוט את זה. אבל הוא, לפי הדרגה שלו, אמר, אני צריך לחשוב, אולי יש עניים בדרך, קצת תחשוב. קצת מה שקרה בצבא, תגדיל ראש. תחשוב. הרי בדרך יש עניים. תחשוב, למה לצייר אותם? אפילו שנייה קטנה שהוא מצטער, לך תדע מה, אולי הוא כבר מתאפק שיומיים ולא אכל. איך שהוא יריח את הריח של האוכל מהחמורים שלך, הוא יתפגר חס ושלום. תחשוב על זה. אז הוא אמר, אני לא חשבתי, לכן אני רוצה לתת לעצמי עונש. מידה כנגד מידה. עיניי שלא חסו, התעברו, עדיים, רגליים, הכל, עד שלא התקררה דעתו, עד שהוא אמר, אני רוצה לקבל עצמי שכל הגוף שלי יהיה בשכין. איך נראה? אומרת הגמרא, אמרו לו, התלמידים שלו אמרו לו, אוי לנו שראינוך בכך. אנחנו לא יכולים לראות אותך ככה רב.
אמר להם, אוי לי אם לא ראיתוני בכך. אוי ואבוי, אם אני לא הייתי לוקח את זה על עצמי לסגור חשבונות פה בעולם הזה, וחס שלא מחכה לעולם הבא. סיפור שאני אומר לכם, אלינו זה בוודאי לא קשור אפילו. אנחנו לא בדרגה הזאת. קודם כל, הלוואי ואנחנו ניתן צדקה, קודם כל. זה יפה, כבר יפה. אבל לחשוב, אבל זה רק מלמד אותנו משהו לגבינו מאוד מאוד עוצמתי. תראו מה זה על שמץ שמץ עבירה, איזה עונש הוא קיבל על עצמו. למה אני אומר את זה לעצמנו? כי חז"ל לימדו אותנו עוד כלל. אלה צדיקים. צדיקים זה לא בדרגות של, שלי לפחות, בגלל שם כן, אבל מה אני יכול ללמוד מזה אבל? חז"ל לימדו אותנו כלל. וזה צריך לעודד כל אחד ואחד מאיתנו פלאות. גדולה מידה טובה ממידת פורענות פי 500. מה זאת אומרת? אם על שמץ עבירה העונש הזה הוא כל כך חמור, אז על שמץ מצווה, על שמץ השתנות קטנה, על שמץ רצון טוב, אם העונש על שמץ עבירה זה כזה, השכר, הזכות, על שמץ התאמצות, הוא פי 500 יותר גדול. זאת אומרת, פי 500 חיים, ראייה, ידיים, רגליים, עיניים, הכל. זאת אומרת, האמות מידה שלנו הן לא נכונות. אדם חושב, הכל או לא כלום? הנה ניסיתי לעבוד על מידת הכעס. שבועיים, שלושה ניסיתי, החזקתי מעמד. פתאום נפלתי. הנה זה לא שווה כלום. לא שווה כלום, אז אני לא טוב, אני לא אצליח, אני לא יכול לשתות בחיים. שקר וכזב. כל השתנות הכי קטנה, רבותיי. וזה צריך להוביל אותנו כאלוקים. בא ואומר לנו את זה, פיתחו לי פתח כחודו של מחט. אתם רוצים לשחרר מדת המלכות, ספירה, כל הספירות, קטע, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, זה צריך עוד לעשות. הכל! זה כל המבנה הרוחני שלנו. כחוט השני לאורך כל השיחות שלנו. צריכים להוביל אותנו. פיתחו לי פתח כחודו של מחט. נחום שגרמוס הצדיק הזה על שמץ עבירה, איזה עונש הוא קיבל על עצמו. אנחנו על איזשהו שמץ מצווה, שמץ השתדלות, שמץ רצון טוב. כי הוא צדיק בדרגה הזאת, אנחנו כל כך קשה, אנחנו בדור כל כך קשה. באמת, זה לא דור פשוט. יש לנו כל כך הרבה ניסיונות בדור הזה. שהמוראים שידעו שהולכת להיות את התקופה הזאת של ימות משיח, הם אמרו, אנחנו לא רוצים להיות פה. מגודל הניסיונות שיהיו פה בדור הזה. קשה מאוד. לא רק שאנחנו דור עקבית את המשיחה, אלא גם שאנחנו רוצים, לפעמים קשה לנו מאוד, לא מצליחים. לא מצליחים. לא להתייאש. כי אנחנו פשוט לא רואים את התוצאות. אבל הן ודאי קיימות, רבותיי. כל השתדלות, כל רצון טוב. אנחנו לא רואים את זה לעצמנו, אבל אם היינו את הראייה הרוחנית, היינו רואים, יוז, אתה מנדם אחר לגמרי. אפילו התאמצות הכי קטנה. פעם אחת, לא החזרתי. פגעו בי, לא עניתי. רציתי לדבר ראשון הרע ולא אמרתי. רציתי להעליב ולא העלבתי. רציתי חשבו לעשות עבירה כזו או אחרת ולא עשיתי אותה. א', אמרנו, זו עת רצון גדולה מאוד בשמיים. תבקשו הרבה דברים. ב', זה משנה את המציאות הרוחנית שלי מהקצה לקצה. לא להתרגש, לא להתייאש, לדעת שזו הדרך. אבל כמה שאנחנו התחלנו במערכת שלנו, גם לדבר על הספירות מבחינת צד מדיטטיבי, של מדיטציה שנקראת מרכבה. כדי שאדם יזכך את המידות שלו, ישנה דרך עבודה שגם קשורה לאותיות וגם קשורה למדיטציה, אז פה רק כדי לתפור את כל הדברים, אנחנו אמרנו שכל ספירה יש לה שם הוויה שיש לו ניקוד מיוחד אופייני לספירה הזאת. אז רק כדי לסכם, ספירת הנצח, הניקוד של שם ההוויה הוא ניקוד חיריק, היא שייכת לרגל ימין וזה האות כף. ספירת ההוד זו הוויה בניקוד שורוק, רגל שמאל וזה האות פי. יסוד זה הוויה בניקוד קובוץ, והאות ריש, ומלכות זה הוויה בלי ניקוד, והאות תף. עכשיו, כדי להתבונן במדיטציה בעצם, שככה זה משלים את כל התמונה, אנחנו לאורך כל הסדנאות, אנחנו דיברנו בעצם, ונתנו כל ספירה את שם ההוויה שלה. כיצד מבצעים את המדיטציות הללו? מדיטציה בדרך כלל היא אמורה להיות במקום רגוע, מקום שלב,
עם בגדים נוחים ונעימים, ככה שאני יוצר לעצמי אווירה שקטה, פסטורלית, אני מנתק פלאפונים, טלפונים, אני דואג שלא יהיו לי אנשים בחדר שיפריעו לי, אני עושה את זה או בשעות הערב המאוחרות, או בשעות הבוקר המוקדמות, כאשר אני בעצם יושב בתנוחה נוחה, ואני מתחיל לעבור על כל האיברים הללו שאנחנו דיברנו. ואני מתחיל מספירת הכתר, שאנחנו דיברנו על זה שזה הוויה בניקוד קמץ. ואני בעצם מדמיין את הכתר, לא, שוב, אני צריך להיזהר, לא לחשוב שככה זה נראה בעולמות הרוחניים, רק אני משתמש לזה בגוף שלי כאיזשהו, נקרא לזה אנלוגיה מסוימת. ואני מדמיין על הראש שלי, או בצורה הכללית של הגולגולת, או מעליי, את שם ההוויה עם ניקוד קמץ. אני יוצא את העיניים, אני יכול להסתכל בזה מולי, כדאי תמיד להסתכל בתמונה מספר של דקות או שניות, עד שאני מקבל את התמונה בראש, אחרי שאני מזהה את שם ההוויה בראש, אני עוצם את העיניים, והתמונה נשארת בעיני רוחי. ואני נשאר על הגולגולת, בצורה ששם ההוויה בניקוד קמץ. לאחר מכן אני עובר למוח ימין, שזה ספירת החוכמה, כמו שדיברנו בניקוד פתח, ואני מדמיין על צד ימין את הספירה של חוכמה עם ניקוד פתח. לאחר מכן אני עובר לצד שמאל, מוח השמאלי, ספירת בינה עם הניקוד של הצרה, כמו שדיברנו בסדנאות. פה במדיטציה שאנחנו, אני הוספתי עוד מספר דברים של זה נקרא אוזן ימין ואוזן שמאל, שאנחנו לא דיברנו על זה כי זה לא בא לידי ביטוי בספירות, לא דיברנו על ספירות הפנים בכלל, אבל אנחנו בצורת המדיטציה פשוט להסתכל על האותיות שכתובות לכם פה, אוזן ימין זה שם ההוויה במילוי זה נקרא, אני מסתכל על האותיות שלפניי, יש אוזן ימין, יש אוזן שמאל, יש עין ימין, עין שמאל, עין זה תמיד חמש הוויות, חמש פעמים שם ההוויה, כי עין בגימטריה זה 130, ושם ההוויה זה 26, 26 כפול 5, זה יוצא 130, כל עין יש לה את ההוויות שלה. לאחר מכן, את הפה, אז אני מסתכל כבכל על האותיות הללו ומזהה את זה עם אזור הפה, עם חמשת מוצאי הדיבור שנמצאים למטה, ואז אני חוזר למה שאנחנו כן למדנו, חסד זה זרוע ימין, זה הוויה בניקוד סגול, גבורה, ניקוד שווה, אחרי זה תפארת, זה ניקוד של חולם, נצח חיריק, הוד קובוץ, יסוד שורוק, וההוויה של המלכות בלי ניקוד כלל. שפשוט מה שאני עושה זה עובר איבר איבר, מזהה את שמות ההוויה, ובשלב מסוים מנסה לקבל תמונה שלמה של הדברים, ואז זו חוויה של עוצמה מאוד מאוד גדולה של מדיטציה, שאדם שמתחבר לדברים האלה יכול להגיע עד כדי אום חזל, ככה מביא האורי הקדוש ברוך הקודש, של זיכוך הנפש ברמה של רוח הקודש, שאני בעצם עובד מבחינה חיצונית בתיקון המידות, כמו שדיברנו במהלך ההרצאות של הסדנה, ובצורה פנימית עם הדברים של המדיטציה, שמדיטציה בעצם, מי שבכלל לא מכיר, זו למעשה חשיבה מבוקרת, כאשר אני לוקח דבר ויזואלי או מנטרה מילולית, ואז אני בעצם חוזר על זה מספר פעמים, אם במקרה שלנו בצורה ויזואלית אני מנסה להסתכל על האותיות, אני מזהה אותם בעיני רוחי, מטמיע אותם, ואז מנסה לדמיין אותם באזורים שאני רוצה, וכוח האותיות עם שילוב של המחשבה שלי בעצם פועל לזיכוך הנפש. אפשר לדמיין את זה בצורה של אותיות שחורות על גבי רקע לבן, רקע שחור על גבי רקע לבן, אפשר לשחק עם הדברים האלה, אפשר להסתכל על זה בצורה מאוד מאוד גדולה, שהאותיות גם מתפרסות לכל מימד החדר, כל צורה כזו או אחרת היא רלוונטית, היא נכונה, רק באופן כללי, לא לחשוב לרגע שזה הצורה של הספירות בעולמות הרוחניים, חס ושלום, האותיות שלנו זה רק צורה של האנרגיה פה בעולם הזה, ברגע שהיא מתלבשת בחומרים גשמיים, אבל ודאי שזה לא הצורה בעולמות הרוחניים, רק זה מפעיל השפעות רוחניות. מדיטציה בצורה כזאת אפשר להתייחס רק לספירה אחת, כדאי את כל הספירות, אפשר בשלושת הקומות של העליונה, האמצעית ותחתונה, כל אחד יעשה משהו, מתחבר אליו, אבל באופן כללי, בשעות הערב המוחרות, לפני או אחרי קריאת שמע, זה דבר טוב מאוד. מעבר לזה, כל זמן של היום, אם הוא זמן רגוע, הוא טוב לנושא הזה. לסיכום, אנחנו בעצם דיברנו בסדנה שלנו על דרכים לפיתוח האישיות, לתיקון המידות. כמובן שזה נושאים מאוד מאוד נרחבים, שרק נגענו בקצה קרחון של דברים. ניסינו לעבור בעצם כל ספירה, לתת לה קצת את המהות הפנימית שלה, את העבודה הרוחנית שלה. כמובן שאם אני רוצה להיות האדם השלם, אני צריך להשתלם בכל הדברים. וכל מה שדיברנו זה רק מעין גזעים, שמהגזעים מתפתחים ענפים, ענפים עלים, עלים פירות, וכך ממשיכים הלאה עד שבאמת אדם יכול להשתלם ולהיות באמת אדם השלם מבחינה רוחנית ומבחינה גשמית. אבל צריך לדעת שאם אני לא אקח עצמי בידיים, היחיד שיפסיד זה אני.
ככה מספרים שהיה פעם איזשהו אינדיאני, שהיה באחד היערות בדרום אמריקה, נסיך שלקח אונייה והחליט לשוט באמזונס, שט לו שם לאיתו עם היכטה שלו, ועניין אותו מה קורה בחוץ, מעבר לספינה, הנסיך הזה לא ידע לשחות, קצת התכופף קדימה מדי ונפל לתוך המים. והתחיל לטבוע, עולה יורד, עולה יורד, אותו אינדיאני שעמד בצד ראה שמישהו טובע, לא חשב פעמיים, זינק למים, הציל את הנסיך הזה, והחזיר אותו ברוך השם לחיים. הנסיך הזה חייב את החיים שלו לאינדיאני הזה. אמר לו, אני מבקש לך לבוא איתי לממלכה, אני רוצה לתת לך שכר עבור ההצלה שלי. טוב, אינדיאני לא מבין, כן מבין, אומר לו הנסיך, בוא אתה בא איתי, לא שאלות, לא כלום, אתה בא איתי, מה סוחב אותו? אינדיאני אומר, טוב, כנראה הוא לא יודע מה רוצה אותי, לקחתי לעבודה או משהו כזה, אני אבוא איתו. הנסיך לוקח אותו, הם מגיעים בסופו של דבר לממלכה, הנסיך אומר לו, אתה רואה, זה האוצרות המלכותיים, קח שק, תיכנס, שעה, שעתיים ניתן לך אפילו, תמלא כמה שאתה רק יכול, הכל בשבילך. ואינדיאני לא מבין את השפה של הנסיך. הוא רואה אותו מלמל, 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 לוקח אותו לזה מקום נידח, נותן לו שני סקים, הוא רואה פה מלא אבנים, כל מיני דברים כאלה שלא מבין, נוטצים כמו ככה חרוזים של בנות. הוא אומר לו, תתחיל לאסוף, אומר לו. טוב, סוגר אותו בפנים בתוך האוצרות, הנסיך בטוח עכשיו הוא יתחיל להמיס, ואינדיאני רואה שהוא נשאר לבד. הוא אומר, פשי, מה, נפרר לעבוד? מניח לישון. פורס לו את המצה על הרצפה, מסתדר ככה יפה, ומתחיל לישון. אחרי שעתיים פותחים את הדלתות, אדוני החוצה. אז הוא ככה לקח איזה כמה אבנים שלא חשבו שהוא לא עשו שום דבר, והוא יצא בהרגשה, פסי, תראה. גם לא עבדתי, גם ישנתי טוב, וגם אני סוחב שקים קלים. תאר לך, אם הייתי פרער והייתי עובד, חושב לעצמו האינדיאני, גם הייתי קורא עצמי להיות ישן, גם הייתי צריך לסחוב איזה שני שקים כבדים, וגם, אתה מבין, סתם הייתי פרער, מה קיבלתי בשביל זה? הוא הגיע חזרה לשבט שלו, אמרו לו, איפה היית? הוא מספר, הייתי יצא שם איזה מקום. מה יש לך בסקים? הוא מראה להם איזה כמה יעלומים קטנים. זקני השבט שהבינו מה הערך של היעלומים, אמרו לו, טיפש. אתה רוצה להגיד לי שאתה לך אפשרות למלא את הסקים האלה? וכאלה דברים כמו שאתה הבאת? אתה חשבת שאתה עובד על מישהו? אתה היחיד שהפסדת. היית באוצר של המלך, יכולת לחטוף, לחטוף, לחטוף. לדורי דורות להיות מיליונר. אתה הפסדת את ההזדמנות של החיים שלך. אתה היחיד שהפסדת. חושב שאתה מתבטל, לא בא לי, כן בא לי, אני... סבבה לי, בשעון האחור. סבבה לי. אם היית יודע מה אתה יכול לחטוף פה, מה אתה יכול לאסוף פה, אין גבול לצער של האדם. תחשוב, אתה יכול לקבל פה המון. כך, כי מי שיפסיד זה רק אתה. היה פעם איזה אדם אחד, בריון, עולה לאוטובוס, נותן בעיטה, וואו! עולה לאוטובוס, אומר, מי פה מישהו? משה כהן? מי זה משה כהן פה? כל האוטובוס כאילו רואה איזה פח, אתה יודע, בריון. בסוף האוטובוס מצביע איזה פספוסון כזה קטן. אני משה כהן! הבריון הזה בא ותופס אותו, בוא הנה, טרח, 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 מקרקע אותו לגמרי לרצפה, שובר לו את העצמות, זורק אותו כמו איזה סמרטוט, טרח! אמר משה כהן הזה נזרק לרצפה ככה, כמו סמרטוט, הבריון יורד מהאוטובוס. כל אנשי האוטובוס המומים. פחדו בכלל לקום מהכיסא, אבל רואים שמשה כהן הזה צוחק. הפספוסון זה מחייך. ניגשים אלינו, תגיד, אתה בסדר? הוא אומר, סתם עבדתי עליו, בכלל לא קוראים לי משה כהן. טיפש. על מי אתה עובד? כאילו, אתה היחיד שמפסיד. תחשוב, באת לעולם להשתנות. אל תשאר איך שאתה. אתה היחיד שתפסיד. במימד של האני עצמי, במימד של החברה שלי, הממד שהיהדות מדברת עליו, שתיקון האדם השלם, שאת השכר האמיתי באמת מקבלים, אחרי שיוצאים מזה התמונה, מזה הסרט, כמו שהיהדות קוראת לזה, העולם הבא. ניקח עצמנו בידיים, נשתדל, אבל לזכור. פיתחו לי אפילו פתח קטן, כחודו של מחט. ואז הקדוש ברוך הוא ישפיע לנו את הכל. כי הוא רוצה. רק כמו שדיברנו בהתחלה, הכלים שלנו אטומים. וחבל, נזכך, הכל יראה אחרת. שיהיה לנו בהצלחה, תודה רבה.